כאן תומר ממרכז ההשכרות, אני רוצה להראות לכם היום מסור פנדל, מסור של AEG, טכנולוגיה גרמנית. המסור הזה ספציפית הוא גם להשכרה וגם למכירה. יש לו דיסק 12 אינץ', יש לו מכל איסוף מאחורה לנסורת, והוא יכול להתחבר לשואב אבק, ככה שלא יהיה לכם בכלל לכלוך ואבק. המסור כמובן נע קדימה ואחורה, יש לו זוויות, גם זווית תחתונה. למסור עצמו יש ציין לייזר שיכול להראות לכם בדיוק איפה אתם חותכים, ככה שלא יהיו טעויות. מסור שהטכנולוגיה שלו זה עם רצועה, זה אומר שזה פחות תקלות. AEG, טכנולוגיה גרמנית, עכשיו להשכרה ומכירה אצלנו.